המרכיב השלישי בתמורה או בהדגשים החדשים שמדגישה החסידות, אגב, אני רוצה להעיר, כשאני תמיד עוסק בהדגשים חדשים, אלה תוצר של מהלכים פרשניים שאפשר למצוא להם תקדים בטקסטים קודמים יותר. מה שתנועה עושה, היא מדגישה אותם, היא מייצרת קשרים ביניהם, היא נותנת להם פשר חדש, באמת כך במרכיב השלישי שקשור במושג הדבקות. מושג הדבקות, שהוא מושג חשוב מאוד במיסטיקה היהודית, שעסקנו בו בהקשרים שונים, דרך הטיפול שלנו בקבלה האקסטטית של אבולעפיה, העניין הזה של הניסיון של האדם להשיל מעצמו את היסודות האינדיבידואליים, להגיע, לעיין את עצמו, לאחד או לקרב את הווייתו אל תוך האלוהות עצמה. המושג הזה של דבקות יש לו היסטוריה מאוד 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 מורכבת וחשובה בתולדות המיסטיקה היהודית. החסידים כמובן שמים ערך דבקות מרכזי כמיסטיקאים, אבל הם נותנים לו פשר אחר בהקשר אחר, והוא קשור בה, אם נרצה, דמוקרטיזציה של הדבקות, או ביכולת להגיע לידי דבקות כרגע ראשוני, כמגע חי ראשוני עם ההוויה ועם האלוהות. הדבקות היא כבר לא תוצר של טכניקה מאוד מורכבת, של תהליכים, כמו שראינו אגב, כשעסקנו בטכניקות השונות שבאים מאבולעפיה ואחרים, ערבובותיות, אוטומטי, תהליכים של ויזואליזציה של צבעים, התבודדויות קיצוניות שמגיעות אותך להתנתקות מהווייתך הגשמית, תהליכי ההעפלה הרוחניים באמצעים מגיים שדיברנו עליהם אפילו בספרות ההיכלות הקדומה. העולם מלא בטכניקות, והטכניקות המורכבות של קבלת הארי ותורת הכוונות שלה. כל המבנה הזה, אם נרצה, של הטכנולוגיה, בירוקרטיה, האימון בדבקות, במובן מסוים מרוכך על ידי החסידים. הבעל שם טוב אומר במיוחס הסיפור הבא לבעל שם טוב, שהגיע מגיד, מוכיח לבית הכנסת, והוכיח את הקהל שלו על העובדה שהם לא מקפידים, שהם מאחרים, הם לא באים לבית הכנסת בזמן וכו'. והבעל שם טוב אחרי זה העיר לו ואמר לו, תראה, היהודי הפשוט הזה שמאחר בזמן התפילה, הוא רץ מהשדה, בריצה שלו לבית הכנסת יש יותר דבקות ממה שהיה לך בכל חייך. יש ביסוד הכמיהה והתשוקה והמגע החי עם החיים הדתיים, יש מרכיב מאוד מאוד עמוק של דבקות. הדבר הזה כמובן קשור, כמו שדיברנו עליו, הוא קשור לרעיון של בכל דרכיך דאו, לנוכחות האל בכל. דבקות היא לא עניין וירטואוזי. דבקות היא התכוונות והתרכזות טוטלית בנוכחות האל בכל דבר. ויש פה אחד הקטעים המאוד מעניינים שמתארים את המפנה הזה, המפנה שקשור בווירטואוזיות ובאליטיזם מיסטי, מופיע בטקסט של אחד מגדולי החסידים של הדור השלישי של החסידות, דהיינו הדור שאחרי המגיד ממזריץ', ששמו היה משולם פייביש הלר, שכתב ספר שנקרא יושר דברי אמת. אני קורא טקסט אחד מהספר הזה. והוא אומר, שמעתי מפה קדוש מורנו הרב מנחם מנדל, זה מנחם מנדל מפרשמיליאן, שהיה רבו של משולם פייביש. והוא אומר ככה, שנסתר, עכשיו הוא עוסק במה זה הנסתר, מה זה הסוד, הרי הקבלה, כולם עוסקים בתורת הסוד, מה זה הסוד? הוא אומר, נסתר נקרא דבר שאין אדם יכול להבינו לחברו,
מה זה נסתר? זה דבר שאני לא יכול להסביר לך. כמו הטעם של המאכל. אני יכול לטעום, אני יכול אפילו לזהות טעם מסוים של מאכל, אבל הוא ineffable, הוא לא ניתן להבעה, הוא לא ניתן לניסוח מדויק, בגלל שאי אפשר להעביר את איכות החוויה למישהו אחר. אי אפשר לספר לאדם שלא טעם טעם זה מעולם. בלא הטעימה הזאת, אם אדם לא עבר אותה בעצמו, לא תוכל לתאר לו מהי. אי אפשר לו לפרש בדיבור איך ומה נקרא זה דבר סתר. כך עניין אהבת הבורא ויראתו יתברך שמו, אי אפשר לפרש לחברו איך היא אהבה בלב. וזה נקרא נסתר. זאת אומרת, תחום הנסתר זה תחום החוויה הפנימית של ההתנסות הדתית שאי אפשר להסביר אותו. אבל מה שהם קוראים נסתר, מה שהאחרים קוראים נסתר, חוכמות הקבלה, איך הוא נסתר? הלא כל מי שרוצה ללמוד הספר לפניו. ואם אין יום מבין הוא עם הארץ, זאת אומרת, כל הסודות האלוהיים, כל המבנה המטאפיזי של סודות האלוהות, של הספירות, של תהליך ההצלה האלוהי, זה לא נסתר, הוא אומר, זה אפשר לקרוא. ולפני איש כזה, אדם עם הארץ שלא יכול להבין את זה, גם גמרא ותוספות גם כן נקרא נסתר. זאת אומרת, גם החלק לכאורה הגלוי של ההלכה, של המסורת היהודית נקרא נסתר. אלא עניין הנסתרות, שבכל הזוהר וכתבי האריז"ל, הכל בנויים על פי דבקות הבורא. יש פה, אם נרצה, הקטע הזה שעוסק ברעיון הדבקות, הוא מסמל איזשהו מהפך מאוד עמוק. כי הוא אומר את הדבר הבא. דבקות היא לא וירטואוזיות של איזה ידע פנימי של תוכחי האלוהות שאיתו אתה בא במגע, אחרי עבודה של כוונות מורכבות לספירה זו או ספירה אחרת, או אחרי פעולה באותיות, בכל מיני טכניקות. הוא אומר, הדברים האלה, הסודות, מה שמכנים סודות, אלה דברים גלויים, אפשר ללמוד אותם. מהו הנסתר? הנסתר הוא החוויה המיידית של הדבקות, שאותה אי אפשר להעביר. במובן הזה היא נסתרת. והרעיון הזה של הדבקות כפעולה מיידית, התנסותית, שניתן להגיע אליה באופן ישיר, בלימוד תורה, בתפילה, אבל לא רק זה, בכל מיני פעולות מגוונות של מעשה חולין, מייצר מתח לא רק עם רעיון הסתר, אם נרצה יותר וירטואוזי, טכני, כמו שמופיע בטקסט הזה, הוא גם מייצר איזשהו מתח עם רעיון תלמוד תורה המסורתי, וכאן אני רוצה באמת לחדד כמה דברים שמאוד חשובים בתפיסה החסידית. הערך של תלמוד תורה, כמו שראינו, ערך מרכזי כבר מהעולם של החכמים ואילך, ערך דומיננטי בעולם היהודי. האידיאל טיפוס שלו זה התלמיד חכם. הערך הזה כשהוא בא במגע עם מושג הדבקות עומד במתח לא פשוט. כי בפעולת הדבקות עצמה יש בעצם ניסיון להתגבר על המימדים הקונקרטיים, המסוימים, התכנים הפרטיקולריים של התודעה. אתה עוסק כמו שראינו, אתה רואה יופי שהוא קונקרטי, ואתה אומר, נשיל את היופי הזה מההקשר הקונקרטי שלו, נקשר אותו אל החיות הכללית שמאפשרת אותו, ובזה אני מעלה אותו. זו הפעולה הדתית בגשמיות. הדבקות הזאת היא בעצם ניסיון לעיון, באלף אני מתכוון, של התודעה, שהוא
לא מתאים לתודעה הקלאסית של הלומד תורה, בגלל שכשאתה עוסק בתורה, נגיד אתה לומד סוגיה בתלמוד, אתה לומד 2 אוחזים בטלית, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, כן, הרבה מהתלמוד הוא בעצם מזכיר לנו תביעות קטנות, כן, זה עיסוק אינטנסיבי בשור שנגח את הפרה, בענייני היום-יום ובניסיון להכיל נורמות על ענייני היום-יום. בתודעה שלך כמובן אתה הולך ומפרט את התורה. אתה הולך וממקד אותה לפרטי הפרטים מתוך אנליזה מושגית של מה שאתה רואה. תודעת הלומד במובן הזה היא מנוגדת לתודעה של החסיד שעוסק בדבקות. עד כדי כך שבאחד הטקסטים, בטקסט שכבר קראנו ממנו, עניין אחר שקשור בעבודה בגשמיות, כשהוא מדבר על הדבקות, אני מדבר על צוואת הריב"ש, הוא אומר, כשלומד, אומר הריב"ש, כשאדם לומד, צריך לנוח מעט בכל שעה, כדי לדבק עצמו בו יתברך. ואחר כך צריך ללמוד. זאת אומרת, אתה עוסק בתלמוד תורה. זה, לכאורה אין דבר יותר נעלה מזה כמודוס רוחני. אבל לא, אתה צריך להפסיק כדי לאפשר את הדבקות. כי בעצם תודעת הדבק מנוגדת לתודעה הקלאסית של הלמדן. ואז כמובן הוא, ברגע שמגיע המתח צריך לרכך אותו, הוא אומר, אף על פי שבעת הלימוד אי אפשר לדבק עצמו ביתברך, מכל מקום צריך ללמוד שהתורה מצחצחת נשמתו והיא עץ חיים למחזיקים בה. ואם לא ילמוד, יבטל דבקותו. ויחשוב, כמו שבעת השינה אינו יכול להיות דבק, כך גם בעת הלימוד. זאת אומרת, אדם צריך ללמוד, כמו שאדם צריך לישון. לא ביטלנו פה את הערך של תלמוד תורה, אבל מה שאמרנו זה שאם אדם רוצה להגיע לאיזושהי מדרגה מיסטית גבוהה יותר, הוא יצטרך להפסיק את הלימוד. זו דרך אחת אגב. טקסט אחר, גם מהמגיד ממזריץ', שקשור גם לתפיסה הזאת של דבקות ותלמוד תורה. הוא אומר ככה, שעיקר עסק התורה, מהו עסק התורה? הוא שידבק את עצמו אל פנימיות, רוחניות, אור אינסוף, שבתוך אותיות התורה, שהוא נקרא לימוד לשמה. מה עושה התלמיד חכם כשהוא למד? הוא לא עוסק בתכנים הסמנטיים, הקונקרטיים של ההלכה שבה הוא עוסק, לא. הוא מדבק את עצמו אל פנימיות היסודות הרוחניים השרויים באות עצמה, לא בתכנים המנטליים הספציפיים של המילה והמשפט, אלא באות. וזה המובן של, עכשיו פה יש לנו תפיסה של המושג לימוד לשמה. מה זה לימוד לשמה? יש הבחנה בין ללמוד לשמו, שלא לשמה, תורה שלא לשמה, וללמוד תורה לשמה. ותמיד במתח הזה, איכשהו הובן בהקשרים הקלאסיים, זה שללמוד תורה שלא לשמה, זה ללמוד מתוך מניע חיצוני, על מנת להפוך לתלמיד חכם שיכבדו אותך, על מנת לקבל שכר, כל הדברים האלה וללמוד תורה לשמה הכוונה מתוך הערך שבפעולה עצמה. פה כבר מתפרש הביטוי לשמה בהקשר אחר, רדיקלי, שאומר מה זה ללמוד תורה לשם השם, לשמו של השם, דהיינו לשמה של הנוכחות האלוהית שבאות עצמה. יש לנו פה מושג מאוד חריף של תורה לשמה, וזו טכניקה אחרת. פה הוא לא מדבר על להפסיק ללמוד כדי להיות בדבקות. זה לשרות בעוצמה בהתכוונות של הנוכחות האלוהית שבאות.
יש לנו אגב בהקשרים אחרים, שוב דברים שראינו שהם דומים למושג של עבודה בגשמיות, תיאור אחר של איך עושים לימוד תורה במובן החסידי. והרבה טקסטים חסידיים מתארים האלה, למשל אתה עוסק, אתה לומד פרשה בתורה ומגיע לנגיד אהבת יעקב לרחל, ובמקום לשאול איך אהב יעקב את רחל באופן שונה מהזיקה שלו ללאה, ובמה שונה אהבת יעקב לרחל לאהבת אב לבנו, או למקרה אהבה אחרים. הדברים הקלאסיים שבהם מי שעוסק בתורה במובן הקלאסי יתחיל לעיין. דהיינו, הוא ילך ויפרט את המושג הזה, יבחון אותו יותר ויותר. בטכניקה החסידית אתה תראה בזה מקרה, אינסטנס, של תכונת האהבה הכללית, והתפקיד שלך במקום לפרט את התורה לפרטיה, ולהמשיך ולפלפל בה, הוא להביא אותה למקורה, דהיינו להחזיר אותה ליסודות הפנימיים היותר רוחניים שבה. כך שיש לנו פה תופעה מאוד מעניינת של מתח בין החסיד ללמדן. מספרים על, זה סיפור שאני לא בטוח במידת האותנטיות שלו, אבל הוא מתאר משהו מאוד יפה. מספרים על הבעל שם טוב שהיה לומד דף גמרא, שהוא היה מעיין בלבן בין האותיות. כן, זה עוד דבר, זה פה לא באות עצמה, הלבן כאיזשהו סמל רוחני מיסטי וכו'. ובאמת, התפיסה הזאת מייצרת, אם נרצה, סוג אחר של מנהיגות. פה אנחנו נכנסים לשאלה של האידיאל טיפוס, כן? יש פה סוג אחר של מנהיגות דתית, שהוא לא בנוי על ידע, שהוא לא בנוי על, הוא לא משקף באופן מובהק את הערכים של תלמוד תורה. יש לו תודעת דבקות אחרת, תודעת דבקות מאוד חריפה, שעומדת במתח, והוא ממלא את עולמו באופן בלתי תלוי בתכנים הספציפיים של הלמדן. ובאמת, לא מעט מתלמידי, מאדמו"רי החסידות, מהצדיקים החסידיים, לא היו ידועים דווקא כתלמידי חכמים. כן? המגיד ממזריץ' עצמו אמר שאני באתי לבעל שם טוב ללמוד, אני לא באתי ללמוד ממנו גופי הלכות, אלא איך קושרים נעליים. כן? שם, את זה ללמוד את מה שנקרא את היכולת לראות במקרה הזה סוג של עבודה בגשמיות, שהיא בעצם מאפיינת את ההנהגה החסידית החדשה, שהיא תחליף לתלמידי החכמים. קריזמה, סוג של קריזמה מיסטית דתית, שבנויה על רעיון הדבקות, שהיא מציבה אלטרנטיבה לתלמידי חכמים. כמובן, שוב, בעולם החסידי יש גוונים שונים, יש יחס שונה לתלמוד תורה בעצמו, יש חסידויות שהדגישו את התלמוד תורה הקלאסי יותר מאחרות, כל החסידויות שבאות מפסישחה, גור, חסידויות אחרות בהיסטוריה של החסידות, שהיו חסידויות למדניות, אבל הנה יש לנו פה תופעה של מנהיגות דתית כריזמטית. אגב, לכן המדיום שלה הוא לא רק הדרשה וההוראה, אלא הסיפור, שבאורח חייה, זה אתוס מיסטי שהפך, זה מיסטיקה שבלשונו של בובר הפכה לאתוס. דהיינו, שבאורח חייה מממשת את האידיאלים החסידיים החדשים. כן, המקום של הסיפור בעולם החסידי, כן, הנה עוד סיפור שמשקף את המקום של הסיפור, כן, אומרים שכשהיה צרה לישראל, אז הבעל שם טוב היה הולך למקום ביער, ובמקום הזה הוא היה מדליק אש ומתפלל תפילה, וישראל היו נושעים, והתלמיד שלו כבר, המגיד, ידע את המקום ביער, ידע להדליק את האש, אבל לא ידע את התפילה, והתלמיד, נגיד, אלימלך מליז'אנס, כבר ידע את המקום ביער, אבל כבר לא ידע להדליק את האש. ובסוף כבר לא ידעו את המקום ביער, אבל ידעו לספר את הסיפור, והסיפור הזה עצמו מחולל את הפעולה. כן? יש לנו
במובן מסוים איזשהו, בשילוב של רעיון הדבקות, באלטרנטיבה שהוא מייצר לערך הקלאסי של תלמוד תורה, יש שינוי ברגישות הרוחנית הבסיסית ביותר שהחסידות מייצר. כמובן, אגב, המתנגדים לחסידות, יש לנו טקסט חשוב מאוד של תלמיד גדול המתנגדים, הגאון מווילנה, גדול המתנגדים לחסידות, אגב, בין היתר, מתקיף אותם על ביטול מושג ההבחנה בין הקודש לחול, שהם רוצים להגן על האידיאל המסורתי של תלמוד תורה. והם משלבים בו את מושג הדבקות, והרעיון הוא איך אני מצליח להשיג דבקות בלי לשנות את תכני התודעה הקלאסיים של הלמדן. והתפיסה הזאת נתמכת על ידי הרעיון שעצם העיסוק בתורה, בלי לשנות שום מאוד מהתודעה, היא כבר מקיימת דבקות, כי קודשא בריחו ואורייתא חדו. הקדוש ברוך הוא והתורה אחד הם. אבל המהלך הזה הוא כבר תגובה לפרובלמטיקה שמייצרת החסידות במושג שלה הזה של תורה לשמה. אם כך שהמרכיב השלישי, המרכזי בתמורה שהחסידות מחוללת, הוא השינוי ברעיון הדבקות והאימות שלו ביחס לערכים של תלמוד תורה. צריך לזכור עוד דבר. עניין הדבקות גם חודר לפעולת התפילה עצמה. והרבה טקסטים חסידיים, יש כמעט זיהוי בין תלמוד תורה ותפילה. תפילה עצמה נהיית אקט אקסטטי מיידי של דבקות, שבה שאלת הצרכים, תפילת הבקשה עצמה, עומדת במתח עם רעיון הדבקות. גם כאן יש פה מתח מאוד מעניין. כי לכאורה, מהי תפילה? התפילה הקלאסית, פותחים את הסידור, תפילת 18, שהיא בעצם היסוד של התפילה. אדם מתפלל לצרכים בסיסיים של רפואה, של פרנסה, של גאולת ישראל וכו'. אלה צרכים היסטוריים קונקרטיים. ובזה הוא ממלא את תודעתו בתכנים פרטיקולריים קונקרטיים. אבל הדבק שרוצה לבוא במגע חי מיידי עם האלוהות באמצעות התפילה, הוא במובן מסוים, קצת כמו בתלמוד תורה, מתקשר באופן התכוונותי פנימי לאותיות התפילה באשר הם, כנושאות מטענים רוחניים בסיסיים. כך שגם יש לנו לא מעט ביקורת בתפילה החסידית על רעיון שאילת הצרכים כמרכז רעיון, מרכז פעולת התפילה. אנחנו רואים גם, וזה מה שמעניין במבנה הזה, שלית אתר פנוי מיני, המרכיב הראשון, בכל דרכיך דאהו, העבודה בגשמיות, המרכיב השני, והתמורה, או השינוי ברעיון הדבקות, הם קשורים אחד בשני באופן מאוד עמוק. אני רוצה לעבור למרכיב הרביעי של התמורה והחידוש החסידי. המרכיב הרביעי שמאפיין, נוגע גם במרכיבים האחרים את התנועה החסידית, זה, נקרא לזה, הפנמה של חיי הדת. הכוונה היא ליסודות שמצויים בהקשרים אחרים של ההגות היהודית ונעשים מובהקים בתוך המהלך החסידי, שבהם בעצם האדם מגלה את האל מתוך אינטרוספקציה, מתוך בחינה פנימית של עצמותו, של נפשו. אפשר להגיד, כשעסקנו בספרות חז"ל, אמרנו שבשביל הכהן האלוהות נוכחת במקום, כן? יש המקום המקודש, המקדש. בשביל הנביא האלוהות מתגלה בזמן, בהיסטוריה, באירועים. הנביא מטרה, מנבא, חוזה, מפרש פירוש דתי את ההיסטוריה.
בשביל תלמידי החכמים, האלוהות נוכחת בתורה, בטקסט, דהיינו בכל חידוש בתורה, בכל ראייה של רעיון חדש, יש מגע עם האל. אפשר להגיד בתודעת ההפנמה הזאת, האלוהות, האתר של האלוהות הוא הנפש. במבט פנימה יש מגע עם האל. אנחנו ראינו את הרעיון הזה, אגב, והוא קשור לרעיון של לית אתר פנוי מיני, שאין מקום פנוי מן האל. וכשקראנו את הטקסט של רבי נחום מצ'רנוביל על הרעיון הזה, הוא אומר, לא יהיה בך אל זר. זהו, אומר התלמוד, מה זה האל הזר? זה יצר הרע שבאדם, והוא מפרש את זה לגמרי אחרת. הוא אומר, של האל שבך, האל שהוא מצוי בך, כי האל גם מצוי בתוך נפשו של האדם פנימה, האל הזה לא יהיה זר לך. ויצר הרע הוא זה שגורם לך לחשוב שאתה נפרד מהאלוהות. עצם פה הרעיון המובהק של מושג הדבקות. עצם הרעיון של הנחה שאתה נפרד, שאתה גורם נפרד, היא בבחינת הפיכת האל שבך לאל שהוא זר לך. יש פה רעיון רדיקלי של הפנמת החיים הדתיים, שהוא קשור גם לפירוש שבהם הנפש, אנחנו ראינו את זה גם בהקשרים אחרים, פה זה רק מתחדד, הנפש עצמה, על כוחותיה המובהקים, על המתחים הפנימיים והאיזונים שבה היא מין מראה פנימית לחיי האלוהות, משום שהיא בתוכה שרויה האלוהות. אז הרעיון הזה של הפנמת חיי הדת, רעיון חסידי מובהק, הנה דוגמה, אנחנו רואים את זה שוב ושוב בכל מיני הקשרים. אני אקרא טקסט מחיבור חסידי שנקרא מאה השילוח של מרדכי יוסף ליינר, חיבור יותר מאוחר, אבל הוא דוגמה מובהקת, להפנמת חיי הדת. זו דרשה שלו על הפסוק. אלוהים אומר לאברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. כן, האל מורה לאברהם ללכת לארץ כנען. זאת הוראה על תנועה גיאוגרפית. ואז הוא אומר, מאה השילוח אומר את הדבר הזה. הוא אומר, כתיב, כחלק מים על צמא ונוזלים על יבשה. באשר התחיל אברהם אבינו עליו השלום, התחיל לבקש ולחפש אחר שורש החיים שלו. אחרי אבינו, אשר כל חמדת עולם הזה לא יתכנהו להיקראות בשם חיים אמיתיים. כי כל חמדת עולם הזה הוא רק להסיר טרדות והמניעים, ואחרי אשר התבטלו כל הטרדות, מה היה גוף החיים אשר עליו נקראת העולם? זו בעיה קיומית. הוא אומר, אברהם מתחיל לחפש את עצמו ואומר, רגע, כל מה שהאדם רוצה בחייו, זה להסיר את הטרדות. אנחנו כל הזמן עוסקים בתחזוקת החיים, בניסיונות להתגבר על הטרדות שהחיים מזמנים. והוא שואל את עצמו, אבל לאן כל המסע הזה מוליך? כן? ואז על זה אמר לו השם יתברך, על התהייה הפנימית הזאת, לך לך היינו לעצמך, לך לך לעצמך. דהיינו, תחזור ליסודות הפנימיים העמוקים שבנשמתך. התבוננות פנימה. אחד ההוגים החסידיים שלוקח את רעיון ההפנמה של החיים הדתיים, אומר בצורה הבולטת, החריפה שלו, הוא היה גם אדם אינטרוספקטיבית בעצמו, רבי נחמן מברסלב, מעניק פירוש מאוד מעניין
תמונה קבלית קוסמית שעסקנו בה, בקבלת הארי לתורת הצמצום. אני אקרא קטע שלו שלוחד את הרגע הזה של התנועה פנימה. זה קטע ארוך שעוסק בתורת הצמצום, והוא מתחיל לפרש אותו. זה מחיבור ליקוטי מוהר"ן. והוא אומר ככה, כאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו, מחמת שהיה הכל אין סוף. על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי. זה רעיון קלאסי שהוא יסוד מוסד בקבלת הארי. ובתוך החלל הפנוי הזה נתהוו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם. וזה חלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם. כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם, כמו שראינו, כן? האל צריך לסוג, לסגת אל תוכחי עצמותו כדי לאפשר קיום נפרד של העולם. שכביכול צמצם אלוקותו משם ואין שם אלוקות כביכול, כי אם לא כן אינו פנוי והכל אין סוף. ואין מקום לבריאת העולם כלל, ואז הוא מאיר הערה מעניינת, אבל באמת לאמיתו, בוודאי אף על פי כן יש שם גם כן אלוקות, כי בוודאי אין שום דבר בלעדי חיותו. זאת אומרת, האל השאיר איזה, מה שבקבלת הרגשים הוא, נשאר רושם אלוהי מן הצמצום, נשאר איזה הד או שארית של הנוכחות האלוהית בחלל שהתפנה. עכשיו מגיע טקסט מאוד מעניין, שבו רגע ההפנמה מתרחש. אומר, ודע שיש שני מיני אפיקורסות. יש אפיקורסות שבאה מחוכמות חיצוניות. אדם לומד מדע, והוא מתחיל לתהות על שאלות של אמונה, כן? רב נחמן מברסלב כבר בא במגע עם חוגי משכילים באומן ובמקומות אחרים. הוא כבר, ההשכלה המערב אירופאית חודרת פנימה, יש חוכמות חיצוניות, מדע ופילוסופיה. הוא אומר, יש מזה ספקות. הוא אומר, ועליו נאמר ודע מה שתשיב לאפיקורוס. כי האפיקורסות הזאת, יש עליה תשובה. כי זאת האפיקורסות באה מחוכמות חיצוניות, שהן באות ממותרות מבחינת שבירת הכלים, כי מחמת ריבוי האור נשתברו הכלים, ומשם נתהוו הקליפות כידוע, וחוכמות חיצוניות באים משם, היינו משבירת כלים, ממותרות פסולת הקדושה. כן, פה הוא חוזר לעוד מרכיב בתמונה של הארי, השבירה, והוא אומר, כן, היה איזשהו שבר, התהיות והספקות שבאות מהחוכמה החיצוניות קשורות לרגע הזה של שבירת הכלים. עכשיו בא קטע מאוד מעניין. הוא אומר, לעומת זאת כן קיימת אפיקורסיות שנייה, אבל יש עוד מין אפיקורסיות, והם החוכמות שאינם חוכמות, אלא מחמת שהם עמוקים ואינם משיגים אותם. כן? יש עוד שאלה, כן? זה לא בא מהחוכמות. כן, יש כמה מבוכות וקושיות אצל החוקרים שבאמת אינם שום חוכמה, והקושיות בטלות מעיקרה. אך מחמת שאין בהשכל האנושי ליישבם, על ידי זה נדמים לחוכמות וקושיות. כן, הוא אומר, יש שאלות שהן נראות כאילו שהן באות מהשכל האנושי. ואי אפשר ליישב אותן, כמו שהן נראים, השאלות האלה מתחזות לשאלות שבאות מהמדע, אבל את השאלות האלה אי אפשר ליישב כמו שאפשר ליישב את השאלות של המדע. כי אלו הקושיות של האפיקורסות הזאת באים מהחלל הפנוי, אשר שם בתוך החלל הפנוי אין שם אלוהות כביכול. ועל כן אלו הקושיות הבאים משם מבחינת חלל הפנוי, אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה. היינו למצוא שם את השם יתברך. כן. זה מאוד מעניין, הוא אומר, יש
החלל הפנוי הזה, שהוא לכאורה מייצג איזה רעיון מטאפיזי ענק, של אפשרות המקום לעולם, הוא בעצם מייצג רגע בתהיותיו של האדם, רגע פנימי בתהיותיו של האדם, שעליו אין לו תשובה בגלל שמקורו באותו הקשר שבו אין אלוהות, באותו הקשר פנוי. ולכן הדרך היחידה להתגבר עליו היא לא במשא ומתן, בחקירה, בניסיון להראות איך הדברים מתיישבים, אלא באקט האמונה הטהור. יש לנו פה איזשהו רעיון מטאפיזי כביר, שהוא מופנם לתוך המסע הפנימי של חיי האמונה של המאמין. באותו רגע שהמאמין מגיע למקום של קושייה שהיא לא באה מן החוכמה, כי קושייה שבאה מן החוכמה אפשר להתחכם מולה, אלא שהיא באה מאיזה מקום, מה שהוא קורא, מהחלל הפנוי, דהיינו מאותו ריק שבו באמת אין אלוהות, שמולו אפשר לעמוד רק באמונה. יש פה, זהו המרכיב הרביעי, שמאפיין, אגב, כמו שראינו אצל נחום מצ'רנוביל, כבר ראינו שהמרכיב הזה קשור בלית אתר פנוי מיני, שהופך את הפרקטיקה החסידית לאינטרוספקציה של הפנמה, ושמתרגם את המערכות הקבליות בעצם לחיי הנפש הפנימיים, הפרטיים, האינדיבידואליים של המאמין. לכל ארבע היסודות האלה, יש שהם באמת מרכיבים של כל תנועת החסידות. אפשר להוסיף מרכיב שבא מאוחר יותר, שהוא מרכיב שיש לו הקשר הגותי, אבל הוא מאוד מרכזי לתפיסה החסידית, לארגון החסידי, זה תפיסת הצדיק, המרכזיות של הצדיק. כבר אמרנו שיש פה מעבר של הנהגה מתלמידי חכמים לדמויות מיסטיות כריזמטיות. הצדיק הזה, שמהדור של תלמידי, בעיקר תלמידי המגיד ממזריץ', למשל אתה קורא טקסט כמו נועם אלימלך של רבי אלימלך מליז'נסק, שם תורת הצדיק עולה בצורה הרבה יותר דומיננטית. כן, הצדיק שיש לו הבנות שונות, האם הוא מורה, הוא מין גורו של החסיד, הוא מלמד אותו מהו שורש עבודתו, מה מתאים לו בעבודת השם, או שהוא עצמו כבר הרבה יותר משמעותי, הוא מין צינור, הוא צינור של שפע בין האלוהות והעדה. הצדיק הוא מרכזי להוויה של הארגון החסידי. אנחנו לוקחים, בהקשר הזה, כשפרסנו את המרכיבים המרכזיים של התנועה החסידית, זה המקום לשאול בעצם שאלה שהיא מרכזית לחלק הזה של השיעור שלנו. יש פה התפתחות מרעישה, מין תנועה של עוצמה רוחנית חדשה, שניסינו לעמוד על מרכיבי היסוד שלה, שמתחוללת במאה ה-18, שתופסת תאוצה אדירה לתוך המאה ה-19, היא גם חיה ונושמת בזמננו אנו, שהיא שינוי עמוק של ערכים, של רגישויות דתיות, של תפיסות עולם, של פרקטיקות, של מה שאני קראתי דיספוזיציה בסיסית אל העולם. היא בעצם תנועה שהיא מתרחשת בעולם המודרני. השאלה היא האם היא תנועה מודרנית. אנחנו כשניסינו להתחיל ולשאול מה מאפיין את המחשבה היהודית המודרנית, אמרנו כן, המחשבה היהודית המודרנית מתמודדת עם סט שלם של אתגרים. האתגר של החילון, האתגר של ההיסטוריזציה, כן? האתגר של עליית הלאומיות היהודית המודרנית. והיא מנסה ליצור מענה לאתגר הזה
מענה שכמו שאמרתי, הוא לא רק מערער, הוא גם מייצר הזדמנות ויצירה. בכל מפגש כזה יש גם הזדמנות ליצירה. עכשיו, במובן מסוים, אם זה הקריטריון, בצורה ישירה, זה צריך להיות הקריטריון למחשבה יהודית מודרנית, החסידות היא מתרחשת בעידן המודרני, אבל היא לא תנועה יהודית מודרנית. היא לא שואלת את השאלות שההוגה היהודי המודרני מתמודד איתה. היא לא מתמודד עם לוק ועם שפינוזה ועם קאנט, ואחרי זה עם הגל וקירקגורד ואחרים. היא חיה את חייה מבפנים, אם אפשר לומר. היא לא מתפתחת מתוך איזשהו מגע עם בעיה חיצונית שנוצרת מולה. יש לה איזו מועקה פנימית על האידיאלים הדתיים, המסורתיים, שהיא מחדשת בהם, אבל היא לא נענית לאתגר של המודרניות. אבל עדיין, ופה דבר מאוד מעניין, יש מובן שהיא תנועה מודרנית, ולא רק שהיא מתרחשת בזמן המודרני, אלא שיש לה איזה מין אפיל, יש לה איזה מין עוצמה ביחס לרחשי ליבו של, אם נרצה, האדם המודרני, אם יש יצור כזה. ואנחנו רואים את זה גם בימינו אנו, את התפקיד האדיר של הפריחה, של הטקסטים החסידיים, של התנועות החסידיות, אצל גורמים שאי אפשר להגיד שהם נאמנים לחסידות במובן הצר של המילה. ואני חושב שאם לוקחים למשל אדם כמו בובר, כמשל, אנחנו רואים שהעוצמה של החסידות ביחס לאדם המודרני היא נגזרת משני מרכיבים מתוך המרכיבים שדיברנו עליהם. האחד זה האישור של ההוויה, דהיינו האישור של ההוויה שבא איתו איזה הבחנה בין החול, ביטול הבחנה נוקשה בין החול והקודש. הוויה שמזמנת מפגש חי עם האלוהות באשר היא. צריך לזכור בהקשר הזה, לדבר בעדינות, כי באותו מרכיב יש מרכיב, כמו שדיברנו עליו, גם של ריקון של ההוויה. יש פה תנועה מתמדת. והמרכיב באמת, מרכיב נוסף, המרכיב השני שבו אני חושב שיש לחסידות איזשהו כוח, משיכה למציאות המודרנית, זה מה שקראנו ההפנמה של החיים הדתיים. דהיינו, הרעיון שהמרכזיות של הדת לא נמצאת בתמונת עולם מטאפיזית, אלא היא בהתבוננות קיומית פנימה אל מחוזות הנפש שהם משקפים את מסע האמונה של האדם. יש איזה, אם נרצה, יסוד אקזיסטנציאלי בחסידות. אפשר להבין למשל את העוצמה של נחמן מברסלב בספרות העברית המודרנית, באומנות המודרנית, הישראלית המודרנית, והכוח של התנועה. כך שיש לנו, הייתי אומר, תנועה שלא מתפתחת מתוך מענה לאתגרי המודרניות, אבל יש לה עדים, יש לה כוח, יש לה אפיל למצב המודרני עצמו. אז אנחנו בשאלות האלה, בשאלות של המצב המודרני עצמו, השאלות של האתגר הקיומי שמציגה המודרנה, עוד יהיה לנו זמן לעסוק, אבל בזה פרסנו את התמונה החסידית. אני רוצה להגיד, ואני חוזר על זה בכל שיעור, מבוא הוא הכנה ללימוד, זאת אומרת, הוא הזמנה ללימוד. וצריך לזכור שבפריסה הזאת של עקרונות היסוד, אנחנו מאבדים ניואנסים, למרות שאני מנסה מדי פעם לתאר אותם, ואנחנו במקרה הזה בחרנו להתמקד במספר טקסטים שהם קשורים למעגל חסידי ראשוני. היו התפצלויות, היו שינויים והיו גוונים שאנחנו לא נוכל לעקוב עליהם. אבל אני חושב בתור הזמנה ומבוא, התחלה ראשונית לתיאור הפנומן הזה והעוצמה שלו, עשינו חלק מהעבודה. בשיעורים הבאים אנחנו נמשיך
לזרמים אחרים של המחשבה המודרנית, שהפעם מה שיאפיין אותם זה לא רק שהם מתרחשים בעידן המודרני, אלא הם גם מגיבים בצורה מובהקת לשאלות שהמודרנה מציבה.